השפה שלי. כן? תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. לאחרונה אני מרגיש שקורה לנו משהו טוב, ואני מאוד אוהב את הביחד שלנו. מתוק שלי. דפנה. כן? מקסימה שלי. כן? אני רוצה להקריב אותך לאל דגון. מה? אני יודע שזה מפתיע, אני לא סיפרתי לך, אבל אני חבר בקבוצת מאמינים. בקאט, אם תרצי לקרוא לזה ככה. אנחנו מאוד אוהבים את הים. האל שלנו דגון שוכן במעמקי הים, ולאחרונה הוא נגלה אליי בחלום ודרש קורבן אדם. אתה צוחק עליי? אני אף פעם לא צוחק כשמדובר באל דגון. אבל למה אני? כי את הכי מתאימה. מה, אתה פסיכי? לא. אז את מסכימה? אם אני מסכימה? כדי שזה יקרה, את חייבת להסכים. האל דגון לא מקבל קורבנות בכפייה, רק בהסכמה מלאה. לא! את בטוחה? כי אנחנו לא חייבים להקריב את כולך. אורן! טוב, תודה רבה. באמת תודה רבה. אז את רוצה לאכול? יש מרק דגים. בהתחלה חשבה מיצי שהארגז שאליו הוכנסה הוא רק עוד משחק. תמי, אני חושב שמוטי הוא הבחור המושלם בשבילך. וואו, אני כל כך מתרגש. טוב, אז קודם כל, לפני שאני מתחיל, אני רוצה להגיד תודה לאדם מאוד מיוחד, אבנר. אבנר, אני רוצה להודות לך. אתה היית פשוט נפלא בזמן האחרון. אתה אדם נפלא, באמת, והנאום שלך היה נפלא. אז תודה. טוב, אני הייתי רוצה להגיד כמה מילים. כולכם ודאי יודעים שבימים האחרונים אני הייתי הרבה בלחץ, מהחתונה, סידורים, וכל אותו זמן היה שם אדם אחד שעמד לצידי. והאדם הזה הוא אבנר. אבנר, אתה מאוד עזרת לי בימים האחרונים. למעשה אתה תמיד היית שם בשבילי. אני זוכר שבפעם הראשונה או השנייה שנפגשנו, אתה לקחת אותי לצד ואתה אמרת לי, מוטי, שמע לי, אתה בחור מוכשר. אתה לא אפס, אתה לא שום דבר. ואת זה, אבנר, אני לא אשכח לעולם. אני זוכר שגם הלכנו אחר כך ביחד לבנק, ואחר כך למסעדה הקטנה הזאת בקרם. זה היה יום חורפי. ואני אמרתי לך שאני מפחד. ואתה הסתכלת לי בעיניים, ואמרת, זה בסדר, מוטי. גם אני מפחד. וזה מה שנתן לי את הכוח להמשיך. אז אני רוצה להודות לך, אבנר, כי בלעדיך לא הייתי פה היום.
בחיי אבנר. תודה. ועכשיו הייתי רוצה לקרוא שיר שכתבתי. אבנר, גבר שבגברים, כל כך שמח וכל כך עצוב, כל כך כואב וכל כך שמח. אני אוהב אותך אבנר, ואני מקווה שאתה אוהב אותי. טוב, אז... רגע. אתה אוהב אותי? מה? אתה אוהב אותי? מה אתה רוצה שאני אגיד, שאני אוהב אותך? לא, זה חלק מהשיר. זהו. כן. חזק. כן. כן. עוד. עוד. יותר חזק. חזק. וואו. יותר חזק. תרביץ לי. מה? אני רוצה שתרביץ לי, חזק. שאני ארביץ לך? כן, תרביץ לי. ככה? יותר חזק. יותר חזק. ככה? עוד יותר חזק. יותר! עוד יותר חזק, מה אתה נקבה? מוטי? אם כך, זה סופי. היי ניטלר. יבוא לפיר? יבוא. אתה בסדר, פיר? כן. שמענו צעקות. כן. זה היית אתה? כן, אני בסדר. זה הבוים. מה? כן.
אני שונא שזה קורה. היי. בשלב זה הבין פרופסור ברדיצ'בסקי כי לעולם כבר לא יצליח להכין את השיקוי שיחזיר אותו לצורתו האנושית. Я уже иду. מה שלומך? בסדר. מכין שיעורים? כן. ילד טוב. תשמע, אריק. בוא תעזור רגע את הדברים, אני רוצה לדבר איתך רגע. אוקיי. Okay.
תראה, אריק, בדיוק היום כשהייתי בעבודה, חשבתי לעצמי איזה ילד נפלא יש לי. ממש גבר לעניין. וחשבתי לעצמי, כמה זמן לא יצא לי לדבר עם הילד שלי? ככה שיחה בין שני גברים, גבר אל גבר. אתה עובר עכשיו את גיל ההתבגרות, וזה לא קל. ואני... יכול מאוד להיות שמחר אני כבר לא אהיה לצדך. וחשבתי שיש כמה נושאים שכדאי שנדבר עליהם. על מה? אוקיי. יש כמה עובדות בחיים שאני חושב שכדאי שתדע. והראשונה היא שאם אתה מצמיד את הכפות ידיים שלך זו אל זו, ככה בצורה כזו, ואז פוער מין חריץ בין האצבע השלישית והרביעית. בוא, תעשה כמוני רגע. חריץ. יופי. עכשיו, אם שני אנשים עושים את זה בו זמנית, ואז משלבים את כפות הידיים שלהם בחריצים שנוצרו בין האצבעות, ופותחים את הידיים ככה, נפתח, תסתכל. זה נראה ממש כמו פיפי של ילדה. כמו כוס. אתה ראית פעם כוס של ילדה? לא. נו, אז זו הזדמנות טובה לראות, נכון? תראה. תחשוב על זה, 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 זה נפלא. כי אם ממש ממש מתחשק לך לראות פיפי של ילדה, אתה יכול פשוט לעשות את הטריק הזה. זה גם נחמד, וגם חוסך הרבה אי נעימות. כי ילדות, אתה מבין? ילדות לא תמיד ישמחו להראות לך את הכוס האמיתי שלהן. אפילו אם תבקש יפה. אפילו אם תציע להם מסטיק. אבל זה לא נורא. כי אתה תמיד יכול להשתמש בטריק הזה. תראה. שלמה? כן. מה אתם עושים? שום דבר, הראיתי משהו להריק. יש כאן שני שוטרים. כן? הם רוצים לדעת אם היית היום במקרה ליד גן ילדים. כן, אני יודע. יודע מה? אני כבר יורד. אתה הבטחת... תגידי להם שאני כבר יורד, בסדר? בסדר? אוקיי, אריק, אני צריך ללכת עכשיו. אבל אני מאוד מאוד שמח שהצלחנו לעשות את השיחה הזאת. אתה גבר אמיתי. תזכור את זה. תזכור. כן. בוא תן לי חיבוק. איזה גבר. הממשלה, החייזרים הגיעו. אני כבר בא. אוקיי. הם היו כבר בכל העולם, לונדון, פריז, רומא, ניו יורק. הצלחנו לשכנע אותם להגיע לירושלים, למקומות הקדושים, אתה יודע. הם מאוד נחמדים, אבל גם מאוד מאוד פגיעים. ויש להם צי של חלליות שיכול לחסל את כדור הארץ בחמש דקות. אז אם תוכל להיות... מנומס. בטח. גבירותיי ורבותיי, כבוד ראש הממשלה. רבותיי, נו מה, איפה הם? הם פה? מה, הכל בסדר? מה?
והם באמת היו כל כך גדולים? כן, מתוק. והם שלטו בכדור הארץ לפני מיליוני שנים. אמא, אני רוצה גלידה. טוב, קטן. בוא נלך. תודה רבה. תודה רבה. שלא יהיה יותר גרוע להבא, שככה יימשך גם בעולם הבא. תודה רבה, תודה רבה. היה לא רע, אולי מחר אותו מקום, אותה שעה.